6.47, כדאי להתחיל להתרגל מהיום, ובעצם באופן רשמי ממחר, כל אירוע יסוכר על רקע הבחירות המתקרבות, למשל, בלי קשר כמובן להתפתחויות הפוליטיות, נקבע היום דיון מסעיר, מעניין מאוד, שיועבר גם בשידור ישיר באתר הרשות השופטת, של 11 שופטי בגס, דיון בעתירות נגד חוק יסוד הלאום. וכמובן שמה שיקרה, מן הסתם ההחלטה לא תיפול היום, אבל כמובן שציטוטים מהדיון וההחלטה העתידית ישמשו את הצדדים השונים במאבק הפוליטי, אבל יש משמעות עמוקה כמובן לעצם הדיון ולהחלטה שטיפול עם טיפול. דוקטור אביעד בקשי, ראש המחלקה המשפטית בפורום קהלת, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. ותת אלוף במילואים עמל אסעד, מי מובילי המאבק לתיקון חוק הלאום, שלום לך, בוקר טוב. אני אתחיל איתך דוקטור אביעד בקשי, כי אתם בעצם תטענו בין היתר שבגץ בכלל לא צריך לדון בחוק יסוד של הכנסת, לא יכול להתערב, נכון? כן, חד משמעית. אבל אני רוצה להעלות בפניך את העניין של, נקרא לזה בעדינות, אתה יודע מה, לא בעדינות, אבל סוג של, הרי היה חוק יסוד, ראש הממשלה החליפי, השינויים בחוק היסוד, והשינויים המביכים שנעשו בו גם באוגוסט, כשנדחה המועד האחרון לאישור התקציב, וגם ניסו לעשות את זה הלילה, כלומר, הקואליציה בעצמה, כרגע בכנסת, מבצעת מעשים, נקרא לזה, מתייחסת לחוקי יסוד כחוקים שאפשר לבטל אותם בערף עין תוך שעות. אז למה שבגץ לא ידון בחוק יסוד, חוק הלאום? אז קודם כל, חוק יסוד הלאום ממש ממש רחוק מזה. זה חוק שעבר את הדיון הכי ממצא שיש, מקיף ונרחב במשך שנים ארוכות, ואין בכלל מה להשוות בין המקרים, ואף על פי כן אני חייב לומר שזה לא משנה איזה חוק יסוד. כל עוד כללי הדמוקרטיה הישראלית קובעים שהכנסת היא הריבון שקובע בסופו של דבר בשם העם את כללי המשחק, אז זה מה שצריך להיות. זאת אומרת, יכול להיות שצריך לעשות חוק יסוד חקיקה, ואני בעד חוק יסוד חקיקה, שישריין ברוב של 80 את האופן שבו אפשר לשנות את כללי המשחק. בכל אופן, אבל כשאנחנו באים לדבר עכשיו על חוק יסוד הלאום, שהוא פרק מרכזי בחוקה הישראלית, שאומר את האמירות הערכיות הכי בסיסיות של מגילת העצמאות בסך הכל, זאת הכרעה של הריבון בעם, ואם אנחנו באים ואומרים שבית המשפט יכול לשנות את זה, המשמעות היא שבית המשפט הופך לשליט אבסולוטי. הדיון ביני לבין חברי עמל, שקיימנו אותו כבר בכל מיני במות, הוא דיון ערכי, פוליטי, שהיה והתקיים כבר בכנסת כשחוקקו את החוק. הוא יכול להתקיים שוב פוליטית אם תהיה יוזמה לשנות את החוק, אני אתנגד או אתמוך. אבל זה דיון שהציבור צריך להכריע בו באמצעות נבחריו. לא יעלה על הדעת שבית המשפט יהפוך להיות לשליט על. המשמעות היא שבית המשפט לא כפוף לשלטון החוק, כי אז זה אומר שאפילו חוק יסוד הוא לא כפוף אליו. המשמעות היא שהוא שליט אבסולוטי, והמשמעות היא שבית המשפט בעצם הופך להיות עליון על מקור סמכותו שלו, כי הרי בית המשפט יונק את סמכותו מחוק היסוד. איך יכול להיות שהוא ישפוט את חוקי יסוד עצמה. אוקיי, אז כשאנחנו עוברים כאמור אל תת-אלוף במילואים עמל אסעד, מאז שאושר החוק ביולי 2018, אחד הדוברים הבולטים נגד חוק הלאום, כמובן למי שלא מכיר, דרוזי שלחם במלחמות ישראל, ואני מזכיר כמובן את הלאום שלך בשל חוק הלאום עמל אסעד, אומר אביעד בקשי, דוקטור אביעד בקשי, בכלל לא צריך להגיע לבגץ עם העניין הזה, זה מאבק פוליטי, אתה כן מצפה לעזרה לסעד מבגץ. תשמע, אני מצפה לעזרה מכל ישראלי שאכפת לו מהמדינה הזאת, אכפת לו מהדמוקרטיה במדינה הזאת, ואכפת לו ממגילת העצמאות, מה שדוקטור בקשי אמר שחוק הלאום הוא ברוח מגילת העצמאות, זה רחוק מהמציאות. מגילת העצמאות מדברת על שייכות האזרחים למדינתם, ולא מדברים על זה שהמדינה הזאת שייכת לעם היהודי באשר הוא. המדינה הזאת כן שייכת לאזרחים שחיים בה, וכן יש עדיפות ליהודים לעלות מכל מקום לארץ ישראל. הרלוונט שהגיעו לארץ ישראל, הם הולכים להיות שווים כמוני וכמו הרב דורון. אבל לא יכולים להבין בשפת הרחוב שמדינת ישראל היא שייכת לעם היהודי באשר הוא. כשמדברים על חוק יסוד הלאום, מדברים שהלאום של המדינה הזאת הוא יהודי, אבל הרחוב היום מבין שהשייכות היא לא של הלאום, אלא של המדינה לעם היהודי. כך שאם אתה מדבר היום על יהודי שנמצא בארצות הברית או בגואטמלה, שחי שם, נולד שם וממשיך לחיות שם, שם דוגמה, ברברה סטרייסנד, יש לה יותר זכויות במדינת ישראל מאשר לעמל עזאד. וזה אבסורד שאנחנו מתקומים נגדו. לא יכול להיות שחבר כנסת או איש ציבור יקום ויגיד שערבי ארץ ישראל והדרוזים בתוכם הם אורחים בישראל. אנחנו לא אורחים כאן.
עצם זה שאתם קבעתם שהמדינה הזאת שייכת ליהודים, בלי לדבר על, על חוק הלאום, ועצם זה שעשיתם הפרדה בתוך המדינה בין אזרחיה, זה אומר שאני לא אזרח ישראלי, שאני לא שייך למדינה הזאת, ואני לא יכול לחיות עם התחושה הזאת. ולכן, מה שלי מפריע, זה שפת הרחוב שהחוק הזה מבטא, והאנשים ששומעים את חברי הכנסת ואת ראש הממשלה, שמדברים על השייכות, לא מבינים שיש כאן אזרחים שפנו את המדינה, שהגנו על המדינה, ולא חשוב מה צבעם ומה דתם, הם אזרחים שווים, ולהם יש שייכות על המדינה הזאת יותר מאשר כל יהודי אחר שאיננו חי במדינה הזאת. ואתה משוכנע שאפשר לתרגם את הטיעונים המוסריים האלה שלך, החזקים והמשכנעים, את מי שתומך בעמדה שלך, אפשר לתרגם אותם למונחים משפטיים כדי שבג"ץ יתערב? תשמע, אני לא משפטן כמו פקשי, אבל אני חושב שברגע שאתה קורא לעצמך מדינה דמוקרטית, ואתה מסתמך על מגילת העצמאות שיש בה שוויון מלא לכל אזרחיה, ואני מדבר על שוויון אזרחי ולא שוויון לאומי, ברגע שאתה מדבר על זה שאתה מכניס חוק שהוא עושה הפרדה בין אזרחים, אין לי ספק שזה נוגד את חוקיה ואת צביונה ואת ערכיה של המדינה. אני חושב שעצם ההחלטה על החקיקה הזאת היא בגידה, בגידה של ממשלת ישראל באזרחיה, 20% או יותר מ-20% מאזרחיה. אתה יודע מה? יותר מזה, היא בגידה בכל מי שמאמין בדמוקרטיה הישראלית, היא בגידה באבות המייסדים שכתבו את מגילת העצמאות, והיא בגידה בערכי היהדות. כי אני לא מכיר בערכים של היהודים שמדברים על הפרדה בין אנשים, בין בני אדם, אלא כולם שווים בעיני החוק ובעיני הריבון ובעיני האל. דוקטור אביעד בקשי, בעצם אתה היית מצפה שהעתירה תידחה על הסף, לא נגיע לדיון הזה של 11 שופטים. מצד שני, אם הם מקבלים החלטה לא להתערב בחוק היסוד, זה מעודד מאוד את העמדה שלכם כשיש פה 11 שופטי בגץ, כמעט הרכב מלא, שכותבים פסק דין בנושא הזה. לא הבנתי את השאלה. אני אומר שאם יכול להיות שעצם אי ההתערבות כן צריכה להגיע לפסק דין של בגץ כדי להגן את העמדה שלכם. אם זה בהחלט מה שהיה צריך להיות, רק שזה היה צריך לקרות בדחייה על הסף עם שלושה שופטים בלי דיון. זאת אומרת, עצם הדיון שמקיים בגץ הוא בעצם מייחס לעצמו סמכויות שאין לו. אני חייב להתייחס בכל זאת לתוכן הדברים של עמל. אני מסכים עם כל מילה, רק שאין קשר בין הדברים הללו, בין תוכן החוק, חוק היסוד. אני ממליץ לכל מאזין לפתוח באינטרנט חוק היסוד ישראל, מדינת העולם של העם היהודי, לראות שם את 11 הסעיפים הקצרים, זה ככה בדיוק דקה וחצי. אין שם שום אמירה בפגיעה בשוויון של האזרחים כפרט. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, שבה זכותו הטבעית להגדרה עצמית, זכות שבמדינת ישראל היא ייחודית לעם היהודי. וגם הוא מעגן בחוק יסוד את מעמדם של סמל מדינת ישראל, דגל ישראל והתקווה, לוח השנה העברי, חגי ישראל ומועדיו, והשפה העברית כשפת המדינה. המדינה תעודד התיישבות יהודית, ירושלים השלמה והמאוחדת היא בירת ישראל. ערבית לא נחשבת שפה רשמית, אלא שפה בעלת מעמד מיוחד. מעולה. ואין כל אזכור של ישראל כמדינה דמוקרטית, מקנה שוויון לאזרחיה. מה שעושה חוק היסוד הזה, הוא מבחין בין המישור הלאומי לבין המישור הפרטי. במישור הלאומי הוא אומר אמירה חד משמעית, והיא א' ב' של ציונות ובטח א' ב' של מגילת העצמאות, שבמישור הלאומי יש הגדרה עצמית לעם היהודי. לעומת זאת, במישור האזרחי, כל יתר חוקי היסוד נשארים על עומדם, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד הכנסת, שאומר שכל אזרח יש כל אחד שווה בשווה, אף אחד לא ניסה ולא יתיימר, וחוק היסוד לא משנה שום דבר בזכויות של כלל אזרחי ישראל, ללא הבדל דת, גזע ומין, כאזרחים יחידים. לעומת זאת, במישור הלאומי, חוק היסוד אומר את האמירה מאוד בסיסית של המורשת הציונית, שיש זכות להגדרה עצמית לאומית, וישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. זה בדיוק ההבחנה בין המישור הלאומי לבין מישורי הפרט והקהילה. במישורי הפרט והקהילה, חוק היסוד לא משנה דבר. לא משנה, אבל גם לא קובע, כמו שקובעת מגילת העצמאות, שיש שוויון אזרחי מלא לכל אזרחיה. וחבל שכך, אנחנו ישבנו וניסינו לתקן את החוק הזה ביחד עם בכירי המשפטנים, עם פרופסור אליקים רובינשטיין, שחר ליפשיץ ועמיחי כהן, סוזי נבות ועוד. ישבנו וניסינו לתקן את החוק מבלי לגעת בסמליה של המדינה וביהדותה של המדינה ובלאום היהודי שלה. רצינו שהמדינה הזאת תישאר כמו שהיא, דמוקרטית ושוויונית. ואני לא מבין למה המלחמה של כל מיני ארגונים כמו קהלת ואחרים מול בגץ צריכה לבוא על חשבון
האזרחים על חשבוני ועל חשבון המיעוטים, וחבל שכך. אני חושב שצריכים ללחם בבית המשפט או בהפרדת רשויות, תעשו את זה במישורים אחרים, במקומות אחרים, ולא על חשבוני ולא על חשבון האזרחים. אוקיי, אני רוצה להודות לשניכם על הדיון הנקרא לו המאוד מנומס ומתורבת, צריך להגיד את זה גם בימים אלה שאנחנו יוצאים למערכת בחירות. דוקטור אביעד בקשי, תת אלוף במילואים עמל אסד, תודה רבה לשניכם, יום טוב שיהיה. הדיון כאמור בבגץ בהרכב 11 שופטים בשידור ישיר באתר הרשות השופטת ובטוויטר שלה אפשר יהיה לצפות, זה בהחלט יהיה מעניין.